Erev Tov, Kol HaShluchim, Kol Mergimim, Kol HaDelfim, Erev Tov, Umuslach LeKulanam. השעה קצת מאוחרת להאריך, אני אנסה בקצרה, בנקודות, לספר איך זכיתי להיות ביחידות ולמה. קודם כל איזה רקע פשוט שיהיה ברור מה היה, זה היה בדיוק לפני 45 שנה. בתוך שין למד א' בקיץ בתשכנת, אז אחרי תקופה שלא היו מקבלים היתרי יציאה, התחיל משהו לזוז, התחילו לקבל מסמכים, בקשות להיתרי יציאה. גם אבא הגיש את המסמכים פעם אחת ופעם נוספת ופעם שלישית וקיבלנו סירוב. ואז אבא כתב מכתב לרבי וביקש ברכה. התשובה הייתה שהרבי מבקש לנסוע לאלמטה, לאבא, ולבקש ברכה ולהשתתך על הקבר ולבקש להגיד מה אין לושן ולבקש ובטח יקבלו את הישועה. ושלא יפחדו, ושלח לנו דרך גרשנבר ג'קובסון, זה הבן דוד שלנו, תמונה של הרבי, תמונה ידועה שהרבי יוצא על יד הדלת של 770 נדמה לי, עם ספר, עם סידור נדמה לי, ואמר שיעשו מזה צילומים וכל אחד ייקח את זה לכיס ושום דבר לא יקרה לאף אחד, לא יזיק. וכך נסענו, אבא לבשולם, אנחנו שלושה אחים, שולם ברד הגדול, בן בלי, אני אזכיר אותם, וחיים לוזור הוא הקטן. ונסע איתנו גם בן דוד חיים אלעזר וילנקין, שאצלו הייתה מצלמה, הוא היה חובב צילום ולקח איתו מצלמה. הגענו והיינו באוהל ומשום מה החלטנו לצלם את זה מכל הצדדים, הרבה צילומים, כמה עשרות צילומים מקרוב, מרחוק. והקדוש ברוך הוא עזר, בזמן קצר אחרי שחזרנו, שולם בר עם משפחתו קיבלה היתר יציאה, הגשנו בנפרד, ואני ואשתי קיבלנו גם היתר יציאה, אבא ואמא וחיים לוזר, שהוא היה בחור, לא קיבלו עדיין. יצאנו, אני הגעתי לארץ בדיוק 45 שנה, זה היה חוף א' נחימוב, תפשין למת א', ומיד התחלתי לטפל בנסיעה לרבי, איך להגיע לתשרי לרבי, והדבר הסתדר רק אחרי ראש השנה, הגענו לרבי, אני ועוד שלושה חברים שלי, הגענו לרבי ערב יום כיפור, תפשין למד בייס, אחרי מנחה, וראיתי את הרבי ברכות את כל האלף בית אחרי מנחה למטה בזל. ורצנו מיד למעלה כדי לקבל, להספיק לקבל לקח שהרבי חילק אחרי מנחה, אלה שלא קיבלו בבוקר, ומיד הייתה יחידות הראשונה, בעצם ממש יחידות, הרבי התעכב כמה זמן, שאל בפרטים מי הגיע, איך קוראים לחברים,
ביקשתי ברכה עבור אבא ואמא ואחי הקטן שעדיין נשארו שם. והתשובה הייתה, את אבא עדיין צריכים שם. היה קשה לשמוע את זה. ואז התחיל יום כיפור ותשרי, אחרי תשרי היו יחידויות. נכנסתי ליחידוס מאוחר בלילה, הכנתי מכתב קצר עם בקשות פרטיות, ואז צירפתי את התמונות שהבאתי, אני הראשון שנסעתי, לקחתי את התמונות שצילמנו, וכתבתי שזה התמונות מהאוהל של הרב לוי. ואז התחילו היחידות מרגשת. הרבי התחיל להתבונן בתמונות, הוציא מהמגירה זכוכית מגדלת והתחיל לעבור תמונה-תמונה, ושאל שאלות. הבית העלמין, אנחנו מחר נראה את זה, הבית העלמין הוא לא בית העלמין יהודי, זה בית העלמין כללי של גויים, ויש שם אזור ששם קבורים יהודים. אז הרבי התעניין מה מרחק בין הקברים לא יהודים. רב לוייביק, מי טמון מצד שמאל, מצד ימין? שאלות שלא היו לי תשובות ברורות, שלא שמתי לב. ואחרי זה הרבי אמר דבר כזה, הוא הסתכל עליי בכיוון שלי וראיתי שהרבי לא פה. הוא מסתכל בכיוון החלון והתחיל להגיד כך, מה דעתי, האם אפשר להעביר את הציון לכאן, כוונה מאלמטה להביא לניו יורק, האם היה תקדים כזה, האם אפשר לעשות מזה עניין עיר אינטרנציונלי בין המדינות? כל זה רבי מדבר כאילו הוא פונה בכיוון שלי ושוב ראיתי שרבי לא כאן. לקח קצת זמן, רבי שוב התבונן ואז אמר בהחלטה, זול שם בלייבן הזה, שישאר כבר כך, ואני מבקש למסור לאבא שאני רוצה לשפץ את המציבה ופשוט להזכיר, המציבה המקורית שזה הקימו אותו בתש"ד מזמן המלחמה, וכנראה שלא היו מומחים שם ולא היו גם כסף, מאוד עלובה הייתה, זה אבן לא שיש שלם, זה מודבק מחתיכות, והכתף של חריטה היה מאוד מאוד לא מקצועי ולא ברור, הייתה מילה שלא ברורה בכלל, תנוח או משהו כזה. אז הרבי אמר כך, הזכיר שם 10 נקודות הוראות, קודם כל ככה, להשאיר את ה... לעשות מציבה חדשה מאבן טובה, באותו גודל מה שישנה, הנוסח לא לשנות, אותו נוסח, לא היה מוזכר שם, כמו שמחר אנחנו נראה, לא מוזכר שם שניארסון, מטעמים ידועים. המילה שלא ברורה, לא לכתוב אותה בכלל,
היה שם על המצבה מגן דוד למעלה. זה ברור בגלל שזה בית עלמין לא יהודי. אז להשאיר אותו. יש מילה גאון, הנון, לעשות אותה ארוכה יותר. ברגע שישימו את האבן החדשה, לא לחבר אותה עם ברגים. היו שם ארבע ברגים במצבה הישנה. לא לחבר עם ברגים, רק עם מלט. וביקש לעשות את זה הכי טוב שאפשר, ולרשום את כל ההוצאות כדי לדווח לי שאני כבן רוצה לשלם על כל ההוצאות שיהיו בהקמת המציבה החדשה. ואחר כך היו ברכות גם לאבא, גם לנו, לכל המשפחה. ועוד פעם בירך אותם והודע שיטפלו בזה, שישתדלו. וזה לקח 24 דקות. יצאתי, וגם פעם ראשונה, ויחידות מיוחדת כזו הייתי, פחדתי שאני לא אזכור את הכל, היו הרבה פרטים. מיד רצתי לזל הקטן, התיישבתי והתחלתי לרשום כדי לא לשכוח חס ושלום איזה פרט. ושלחנו את זה דרך גשמבר, שלחנו במכתב, לא היו לא טלפונים ולא פקסים. שלחנו את זה לאבא. כשהם קיבלו את הבקשה, התחילו מיד לפעות. עוד נקודה חשובה ששכחתי, שאחרת איש שיעשה את האותיות בפועל, יהיה שומר שבת, שומר תורה מצוות. אז העברתי את כל הבקשות של הרבי, והתחילו לפעול. האבן, די מהר מצאו אבן טובה, חשוב. הבעיה הייתה איך למצוא חרט שומר שבת. בתשכנת כמה שחיפשו לא מצאו. בסמרקנד לא מצאו, ניסו במוסקבה, בריגה, בלנינגרד, לא מצאו. ועוד לא היה ברור גם מה לעשות עם המציבה הישנה, עם האבן הישנה. אז אבא החליט לכתוב מכתב לרבי את שתי שאלות, שלא מצאנו את הבן אדם המתאים, שומר שבת, שיעשה את העבודה, ומה לעשות עם המציבה. חיכו שלושה שבועות, לא מצאו, לא קיבלו תשובה. אבל בינתיים כן מצאו בן אדם, שומר שבת, הוא לא חרד במקצוע, קברו לו גבריאל בתשכנת. ודיברו איתו, הוא אומר, אני לא חרד, אבל אבא שלי היה חרד ויש לו כל הכלים, ואני בתור ילד הייתי מלווה אותו הרבה פעמים. ואני אנסה, אף פעם לא עשיתי את זה בפועל. לחצו עליו, ביקשו ממנו, שזה דבר גדול ומיוחד לצדיק, והוא הסכים. סיכמו שתוך שבוע ימים יעשה את העבודה, ועוד תנאי היה לאבא, כל יום לפני שהוא מתחיל לעבוד, ללכת למקווה. אז אחי חיים לוזר היה לוקח אותו בטקסי למקווה, היה לנו בבית מקווה במחתרת, ואחרי זה הוא היה מתחיל לעבוד. התחיל לעבוד יום אחד, יום השני הוא כבר לא הגיע, הוא עשה רק שתי שורות, הוא לא היה מומחה גדול, שתי שורות, ולמחרת הוא לא הגיע. התחילו לדאוג מה קורה, מחרתיים שוב לא, שלושה ימים לא. עד שהתברר שהוא חלה מאוד. ואמר שאני לא יודע אם אני אוכל להמשיך. ואז
אבא אמר, יש ברכה מהרבי, אתה חייב להיות בריא, ואתה תמשיך את העבודה. ולפלא, הוא באמת הרגיש טוב, והרופאים התפלו איך זה קרה, והמשיך את העבודה. דרך אגב, בהשגחה פרטית, היום במטוס שטסנו ממוסקבה לאלמטה, ניגש אליי בני זיושה, עם מברך צעיר, ואומר, אבא, זה שליח, מברך צעיר שליח בווינה, וזה נכד של גבריאל, היהודי הזה שחרט את התפילה. הוא פה איתנו, נמצא עכשיו, קוראים לו ישראל, נוכל לראות אותו. אז גבריאל זכה, והוא סיפר לי פרט מעניין, לא ידעתי, כאילו, הכל בין סיפור, מה שאבא שלי סיפר, הוא שמע מסבא בעצמו את כל הסיפור, וסבא גם סיפר שהוא היה מאוד חולה, חולה סופני. הרופאים כבר לא נתנו לו שאנס. הוא היה מאוד חולה, ובזכות המצווה הזו הוא עברי, וחי אחרי זה 30 וכמה, הוא נפטר לפני 10 שנים, אמר לי ישראל. לפני 10 שנים בארץ ישראל, היה ביחידות אצל הרבי וכה הלאה, וזכה שהנכד שלו שליח בווינה, שליח של הרבי בווינה. אז סיימו את העבודה, ואז היה, יש הרבה פרטים, להטיס את זה לאלמטה, ולהקים את המצבה, והתפרסם הדבר, הגיעו לשם איזה 15 איש מכל רחבי רוסיה, ואבא לא שואל, חיים לוזר שיהיה בריא, ויוסי נימוטין במקום, שהוא הכין כבר את הפועלים, והתחילו לעשות את העבודה במעמד של 15 איש. פרופסור ברנבר גם הגיע לאותו מקום, שהוא בא לבקש מרבלביק גם שיעזור לו, שיקבל את היתר יציאה, שהיו לו בעיות גדולות מאוד. ואז הקימו את המציבה, צילמו, עוד פעם את המצבה החדשה, שהתחילו להוריד את המצבה הישנה, שלא ידוע, התשובה לא קיבלו, אז היא פשוט התפרקה, האבן הייתה כזו חלשה, התפרקה, ואז פשוט שמו אותה לתוך הקבר, עם מלט, סגרו. ומיד אחרי זה, שהם ביצעו את הבקשה של הרבי, אז אבא ואמא ואחי קיבלו את היציאה. מיד אחרי זה, זה היה בטייבס. פורים, לפני פורים הם היו כבר בארץ ישראל. ואבא מיד התחיל לעבוד על להכין דרכון וויזה לנסוע לרבי לשנת ה-70, י"א ניסן, תשל"ב, שנת ה-70 של הרבי. היה לנו משהו גם בדלת ניסן, תשל"ב, נולד לנו בחור שלנו, זושה, שיהיה בריא, 120. והברית שלו היה צריך להיות בי"א ניסן, תשל"ב. אז כשבאתי לאבא, ואומר, אבא, זה הבן הבחור שלנו, שחיכינו לו 3.5 שנה. אחרי חתונה נולד זושה, איך אתה לא תישאר בברית? אבא אמר ככה, אני נוסע לרבי מרבטל ושניסן. אני לא יכול אחרת, קח אותי לקפלן, הוא בירך אותו, עשה שחיינו, ונסע לרבי, הוא ואימא ונוזיק נסעו לרבי. עכשיו, אצל הרבי היו אצל גרשנברג ג'קובסון, אז שאל אותו, אבא שאל את גרשנברג, כתבנו לך מכתב עם שאלות לרבי, בקשר למציבה, ולא קיבלנו תשובה.
Гершенбер אמר, מה זאת אומרת לא קיבלת? מיד מסרתי ומיד הייתה תשובה. לא קיבלנו. מה הייתה תשובה? על השאלה הראשונה שלא מוציאים בן אדם חרד ששומר שבת. התשובה הייתה, יגעת ומצאת, בטח שתצליחו למצוא. ואז באמת מצאו, וביקש למציבה עצמה, ישנה, מה לעשות איתה, לפורר אותה ולשים אותה לקבר. בדיוק ככה, כמו שהרבי רצה, התבצע. שום דבר נמצא לו. ואחרי זה, אחרי פסח, היו יחידויות, אז הם נכנסו ליחידס, והרבי שוב הודה לאבא, ולאחי על כל מה שהם עשו בשבילו, ואמר ככה, זה מה שעשית לכל היהודים, זה ישלם לך הקדוש ברוך הוא בכל טוב סלע, לך ולכל הדור שלך. אבל זה שעשית בשבילי, אני מבקש לתת לי דוח שאני רוצה לשלם את זה. וברכות בלי סוף. אז אבא רשם, כמו שרבי ביקש, כל החובות, כל ההוצאות ברובלים, והוא תרגם את זה לדולרים, אבל אבא ניסה לעשות, להקל על הרבי, לעשות, יש דולר לבן ודולר שחור, לעשות את זה יותר קל לרבי. הרבי אמר, מתו, חשבון צדק. חשבון צדק, לא הצליח אבא, וקיבל מיד במזכירות למחרת את הכסף. ובזה בעצם הסתיים את הסיפור של המציבה, ואחר כך נמנה גם ביחידות. לפני זה בפסח עוד, לפני פסח, רבי, שאבא הגיש את הדוח למזכירות קודם, שהם הגיעו וביצעו והכל, אז הרבי נתן לאבא 3 מצות שלמות, ולחיים אלוזר נתן מצה שלמה אחת. בנוסף לזה, נתן קופסה עם מצות קטנות יותר, 50 מצות, לחלק את לאלה שאבא עזר להם לצאת מרוסיה. וזה סיפור של המציבה. ודרי בשביל זו הלפן שלון זנזר ממרבן, וביאס משיח צדקנו בקורף ממש, ושהכנוס שהרבי רצה לראות את זה, כנראה שהרבי ראה את זה, שאם רב לוייק נשאר פה, מה שזה יכול לעשות ליהודי רוסיה ואירופה ולכל העולם, אז אני התבוננתי אחר כך על כל המעלה של היחידות ועל ההתלבטות של הרבי, והרגשה שלי אישית שהרבי מאוד מאוד רצה להיות אצל אבא באוהל. ובגלל זה הוא ניסה איכשהו להביא את אבא, והוא ידע שהוא לא יכול לנסוע לשם. ושוב, כמו תמיד, רבי ויתר על הרצון אישי שלו, על כיבוד אב ואם, שהכיבוד אב ואם של הרבי זה לא ישוער, והוא ויתר על זה. ושוב, לטובת חסידים ויהודים. שבעזרת השם בקרוב, שיגיע משיח, שאנחנו נתראה עם הרבי, בפה ומאמש.